ובסופו של דבר הגענו לאירוע שהיה מאוד מכובד, מאוד מאוד הרשים את האנשים שהגיעו לפה, כיבד אותנו, הודות לעבודה המקצועית והמדויקת של רבית. סיימנו כרגע את ועידת לב לבריאות וחדשנות של המרכז האקדמי לב. אירועים עולים הרבה מאוד כסף לארגון, זה החזית, זה החלון הראווה שלו, זה הזהות שלו, זה מישהו, זה הבולטות שלו, זה המצוינות שלו. משקיעים בזה הרבה מאוד אנרגיה, הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד רצונות ותקוות, ודברים יכולים ליפול על דברים מאוד מאוד קטנים. עכשיו, בכל ההתעסקות שהייתה לנו סביב האירוע הזה עם רבית, בסופו של דבר ההתנהלות הייתה מאוד מקצועית, הדברים הגיעו לדקדקנות, ירידה לפרטים, לקחת בחשבון כל מיני דברים שאף אחד מאיתנו לא חשב שבדיעבד טוב שאנחנו לקחנו את העניינים האלה בחשבון בהתאם להמלצות והתובנות המקצועיות שהיו לה, ובסופו של דבר הגענו לאירוע שהיה מאוד מכובד, מאוד מאוד הרשים את האנשים שהגיעו לפה, כיבד אותנו, הודות לעבודה המקצועית והמדויקת של רבית.